אני רוצה להסביר את מסגרת, לא מדובר פה על שיעור, לא מדובר פה על משהו מסודר. אני אתחיל עם הרבה לאים, ועכשיו אני אגיד כן. מדובר פה על זריקה, על זיק, כן? על איזושהי נטייה כל שבוע. הרעיון יהיה, בסופו של דבר, את כתבת 10 שיעורים, 11 פגישות, כל פעם פשוט פרק אחר, משהו להתעוררות מהחפץ חיים. זה לא תחליף ללימוד מסודר, זה לא... שוב, אני לא רוצה, אני לא להגיד לא, אני רוצה להגיד מה זה כן. זה כן, פשוט איזושהי נגיעה, איזושהי הערה להתעוררות בתחומים האלה, ואני אנסה בדרך כלל כמובן לעסוק באיזושהי סוגיה ברמה מאוד מאוד עקרונית. הרמה העקרונית העיקרית שאני רוצה לעסוק בה היום זה עצם החידוש העצום שיש בספר חפץ חיים, בשני מובנים. בסופו של דבר, אם אתה בודק כמה, איזה נפח תופסים ענייני לשון הרע, רכילות, הלבנת פנים וכדומה במקורות שלנו, במקורות הקדומים, זה נפח עצום. באמת נפח עצום. סיפורים כמו דואגה אדומי, פסוקים במשלי, פסוקים כמובן במקומות אחרים, כמובן איסורי תורה, שתכף נדבר עליהם עוד כהנה וכהנה. בסדר גודל, חז"ל, באמת דיברו על ההיבטים האלה עד כדי כך שלאור בעלי התוספות. הביטוי נוח לו לאדם שיפיל עצמו לתוך כבשן של אש ואל ילבין פני חברו ברבים, זה הלכה למעשה. כלומר, תוספות רואה בזה אחד מאיסורי יהרג ואל יעבור, עד כדי כך. והוא שואל, אם כן, אז למה כתוב רק על 3 דברים, יהרג ואל יעבור? הוא אומר, הסיבה היא ספרותית, הסיבה היא לא מהותית. עקרונית, באמת יש גם הלבנת פנים היא יהרג ואל יעבור, עד כדי כך. מצד שני, ברמב״ם יש 2.5 הלכות, הלכות דעות, קצת בהלכות תשובה על מכנה שם לחברו. שולחן ערוך אין, אף מילה. כלומר, אנחנו לא מוצאים את הפתיחה הגדולה הזאת שאמרתי כמבוטאת בהלכה. שמא תאמרו, זה לא מבוטא בהלכה כי זה לא חשוב, לא, לא, מה פתאום? כפי שאמרתי, אנחנו מדברים פה על ה... אולי על ה... אני לא רוצה... אולי הנושא הכי חשוב, שבתחום ואהבת לך כמוך. למה תכה רעך? זה לא רק הכאה פיזית, זה גם הכאה, זה התורה הראשונה שאנחנו מקבלים ממשה רבנו. למה תכה רעך? נכון ששם מדובר בהכאה במובן הפיזי, אבל נראה שזה לא פחות מכך. הסיבה לכך היא בשל העובדה שחכמי התורה שבעל פה החליטו שענייני לשון הרע, רכילות, הלבנת פנים וכדומה, לא יהיו בספרות ההלכה, לא בגלל ש... אלא בגלל שהם יהיו בספרות אחרת. לא בגלל הלא, אלא בגלל הכן. לאמור, ספרות הדרוש, ספרות המוסר, ספרות המסכתות הקטנות, עבוד הרבי נתן, ספרות תיקון המידות, מפוצצת מהנושאים האלה. כלומר, הייתה הכרעה שבכלל, ברוב ענייני בן אדם לחברו התלויים בדיבור, אנחנו לא מוצאים גם הלכות שקר בשולחן ערוך, ברמב״ם. אנחנו לא מוצאים עוד המון המון נושאים מהתחומים האלה. ושיעור בפני עצמו יכול להיות למה. למה באמת הייתה מין הכרעה כזאת שלא, הם לא ייכנסו לתוך השפה ההלכתית, אלא לשפה אחרת. שפת ההתעוררות הפנימית, שפת הבקשה, שפת הרגישות של אחד לשני, שפת האיום שלא לעשות את ה... נורא שבדברים, והוא להשפיל בן אדם, או לדבר עליו לשון הרע. שפה, באמת, בתחום המדרשי והמוסרי וכדומה. שם זה נמצא. למהלך הזה, אי אפשר לנתק את זה מעוד 2 סיבות. האחד הוא שאין ענישה. אין ענישה על ההלכות האלה. על הלבנת פנים, על לשון הרע, אין ענישה. לא ענישה פלילית. לא לוקים על הלב הזה, כי זה לב שאין בו מעשה, ולא ענישה אזרחית. לא תביעות, אין תביעות לשון הרע מדאורייתא. דרבנן תיקנו במשך הדורות, אני לא אכנס לזה כרגע. אבל אין תביעות לשון הרע מדאורייתא, כי באישו בדברים פטור. ההלכה אומרת שלמרות שיש בושת, בושת זה תמיד אם זה מצטרף
לחבלה גופנית. ואז משלמים על חבלה גופנית גם על הבושת. אבל אם הבושת נמצאת בפני עצמה, נאמר בגמרא, בבא קמא, פרק שמיני, באישו בדברים פטור. אז אם כן, זו הקרנה אחת. עוד יותר, זה לא רק ש... ויכול להיות ששני הדברים לא תלויים אחד בשני. זאת אומרת, אם הדברים לא... אין עליהם סנקציות, בבית דין של מטה, אז אני גם לא צריך להגדיר בדיוק מה אסור ומה מותר. בהלכות שבת אני חייב, כדי לדעת מי לוקה, מי צריך להביא קורבן חטאת וכדומה, אבל... כן, או אפשר להגיד לכיוון ההפוך. אם זה חלק מספרות המוסר וכדומה, אז זה לא שייך בכלל לבית הדין. וזו תופעה מאוד מאוד מרתקת, שמחייבת שיעור כללי בפני עצמו. איפה? מה באמת היחס למצוות שבין אדם לחברו? יש יתרונות עצומים להכרעה הקדומה ההלכתית, אבל יש לה גם מחיר. המחיר הוא שבסופו של דבר, הרמב״ם כבר רומז על זה בהלכה הראשונה שהוא עוסק בזה, בתודעת בני האדם זה לא נמצא במקום הגבוה של המחויבות הדתית. אם למשל, אני מניח שאתם לפעמים מתקוטטים, או לפחות בגילאים יותר צעירים מתקוטטתם, איזה סניף יותר דוס? איזה תנועת נוער יותר דוסית? אריאל, בני עקיבא או עזרא, אני מעריך, אולי צופים דתיים, לא יודע, אני מעריך, לא, אני לא רוצה להוציא שמר על אף אחד, אני מעריך שהוויכוחים היו על שמירת נגיעה, על הסולם, עד כמה באמת זה לשון הרע, רכילות וכדומה, מהווה מקום בסולם הדתי שלנו, הוא נמוך. בגלל העובדה הזאת, הרמב"ם ממש כמעט כותב את זה במפורש, בגלל העובדה שזה לא נוסח כל כך, זה גם לא נוסח הלכתי, אבל עוד יותר שאין על זה סנקציות. כן? כלומר, אין פה, אין לא מלכות ולא תשלומים, למרות שהיום אנחנו לא לוקים, אבל זה, אתם רואים איפה זה נמצא בסולם הדתי, כן? בכלל, שאתה שואל את עצמך, מי הוא, מהי הזהות היהודית של המדינה? חודשים עכשיו רבים על הזהות היהודית של המדינה. אני לא בטוח במה שאני אומר, אבל נראה לי שאני לא רחוק מן האמת אם אומר שאף מילה לא נאמרה לגבי הזהות היהודית של המדינה על איך התקשורת, או איך בכלל, איך פוליטיקאים, איך רבנים, איך תלמידי ישיבה, כחלק מהזהות היהודית של המדינה, ידברו פחות לשון הרע, פחות הלבנת פנים, פחות ארסיות בטוויטר, פחות... מישהו... באמת, אני חושב שלא נתקלתי אפילו פעם אחת. אפילו פעם אחת. כלומר, יש מחיר לכך שאנחנו יהדות הלכתית, ואז ממילא, כיוון שאנחנו יהדות הלכתית, אז דברים שהם יותר רופפים לא נמצאים במוקד תשומת הלב שלנו. תן דוגמה נוספת, קיימות. הקיימות זה לכאורה נושא אולי הכי חשוב שיש היום. קודם כל שנהיה קיימים. כולנו על הפלטפורמה הזאת, אבל אני לא מכיר באמת אפילו מקום אחד שבו בוחנים את הדוסיות לאור היחס לקיימות. להפך, בדרך כלל היחס לקיימות הוא זה שלהם. של עושי היוגה, אוכלי גלגנולה, מצביעי שמאל וגרים בצפון תל אביב. נכון? כלומר, זו באמת התחושה. אנחנו, זה לא, זה נושא לשמאלני. אני אומר את זה כמובן בכאב גדול מאוד, אבל אני חושב שזו אותה תופעה. החפץ חיים עשה מהפכה. הוא הראשון שניסח את ענייני לשון הרע בשפה הלכתית. ופשוט כתב הלכות. יש לספר הזה ממילה יתרונות עצומים, כל הרעיונות והדרשות וזה, מנוסחים בניסוח הלכתי, אבל החפץ חיים הפסיד את כל מה שהרווחנו כשהשפה הייתה, פנתה למוסר, אלא זה, כלומר, יש לזה יתרונות וחסרונות. אבל את המהפכה הזאת באמת חולל אדם אחד, החפץ חיים. לא היה לפניו, לא היה אחריו, מישהו שממש, אחריו כן, סליחה, לא היה לפניו, מישהו שפשוט הכריע, הוא ממש מייסד תחום חדש בהלכה, כמעט, כן? כלומר, אמרתי, יש ברמב״ם 2.5 הלכות, אבל בגדול זה תחום חדש בהלכה מאוד מורכב ומאוד מסובך שצריך לפרך לפרטי פרטים. כאשר המטרה הראשונה של החפץ חיים, עוד לפני שאלת ההלכה ומה לעשות,
זה מה שהסברתי מקודם, להעלות את קרנה ואת מקומה של הזהירות מענייני לשון הרע והלבנת פנים, מ-nice to have, כן? כלומר, דרשות כפי שחלק מהאנשים תופסים, למקום אחר לגמרי, כן? למקום שהוא שורש ויסוד במהות ההלכה. זה מה שחפץ חיים עושה למעשה בפתיחה שלו לספר החפץ חיים. הדבר הראשון שהוא עושה זה קודם כל לזעזע אותנו ולהזכיר לנו בכמה לאווים מדובר. בכלל, בוא נשים לב, אני רק רואה. אחד, המרגל בחברו עובר בלא תעשה, שנאמר לא תלך אכיל בעמך. ועובר נם בלא תישא שם השב. חז"ל דרשו לא תישא שם השב, שזה גם כן איסור על, כולל בתוכו איסור על לשון הרע. ועובר נאמר על הישמר בנגע הצרעת לשמור מאוד ולעשות. אני מזכיר לכם שהרמב"ן מונה כמצוות עשה את זכור אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך לצאתכם ממצרים. והחפץ חיים פה מדגיש את הצד של הלאו, הישמר בנגע הצרעת. ועובר גם כן, כל מי שפה שותף בלשון רע, כל אחד מאיתנו עובר נאמר לפני עיוור לא תיתן מכשול. ועובר נאמר בלאו די שמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. ועובר נמי בלא תחללו את שם קודשי, ועובר נמי דלא תשנא את אחיך בלבבך, ועובר נמי על לא תיקום ולא תיטור, ועובר נמי על לא יקום עד אחד ואיש לכל עוון ולכל חטאת, אם הוא עושה את זה, הוא מספר לשון הרע בבית דין, ועובר גם כן על לא תהיה אחרי רבים לרעות, ואם הוא מחזיק במחלוקת עובר על ולא יהיה ככוח כעדתו, ואם הוא מבזה את חברו ומצער את חברו, אז עובר נמי על לא תונו איש את עמיתו, ואם גינה הוא בדברים ושהוא החביר, כן, נשתנה פניו על ידי זה, הוא עובר גם, כן, על, לא תישא עליו חטא. וכדומה, כן? כלומר, כל ה... עכשיו, אם הוא יתום או אלמנה, אפילו עם עשירים, עובר על לא תענון. ולפעמים הוא עובר על איסור חנופה, שנאמר ולא תחניפו את הארץ. ועוד, ולפעמים יש עוד לאו אחר, אם זה נעשה מתוך כעס, לא תקלל חרש. כלומר, אני קורא את הפסקה האחרונה. הרי חישבנו 17 לאווים הרגילים לבוא על ידי סיפור לשון הרע רכילות, אפילו מספר רק לישראל. כן? עכשיו, שחלק מהלאווים האלה הם באמת, אני אקרא לזה, שחייבים עליהם מיטה בידי שמיים, כמו על גנות אלמנה ויתום ועל חילול השם. והרבה מהן שנוגע בעניין העולם הבא, כגון מלבין פני חברו ברבים, הוא מתכוון בכלול חברו, ועוד כהנה וכהנה. כלומר, אנחנו למעשה נכנסים למהפכה תודעתית שיש לה יתרונות עצומים וגם בעיה. אני כמובן אדגיש את היתרונות העצומים. אנחנו פתאום, בהקדמה שלו, ואני חושב שזאת המטרה העיקרית של חפץ חיים ממש בהקדמה, שזה הדברים שהם הלאווים. רגע, יש גם מצוות עשה, כן? הוא עובר את מה שהזכרתי מקודם, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים, והוא עובר על ואהבת לרעך כמוך, והוא עובר על בצדק תשפוט עמיתך, כי בדרך כלל בלשון הרע אנחנו מזייפים. ואם הוא מעליב מישהו, אז הוא עובר על גר ותושב החי עמך, וחי אחיך עמך. ואם הוא מקבל, אז הוא עובר על להוכיח תוכיח. ואם, כן, רשימה ארוכה ארוכה. שוב, הוא מסכם בסוף, הרי מניתי לך כל כך הרבה מצוות, עשה ולא תעשה, ועל ידי כך, המטרה של החפץ חיים, כפי שאמרתי, היא בעצם כפולה, שזה שני דברים שתלויים אחד בשני. הדבר האחד הוא לקחת את דברי המוסר הכלליים, והסיפורים בגמרא ובתורה וכדומה, ולמצב אותם בספרות הלכתית, כי קודם כל, כי הצלחתם בדברי מוסר כלליים ובדברי לא הייתה גדולה. אנשים דיברו לשון הרע. כמובן, אנחנו יודעים היום שגם כשאתה מנסח אותם בשפה הלכתית, זה לא... אחד פעם על השנים הראשונות של ישיבת פתח תקווה, על החולצות של הסלוגן של הישיבה, היה מסגרת איננה מבטיחה, היא מאפשרת. כן? כלומר, נניח, אם מכריחים ילדים לבוא לתפילה, היא לא מבטיחה שהם יתפללו, אבל זה בהחלט יצא מרחב שהם נמצאים שם, היא מאפשרת להם, הם לא, אם הם במיטה, אז אין מסגרת שמאפשרת. אז אני, הדוגמה לא מספיק טובה, אבל עכשיו היישום שאני רוצה לתת, כן? כלומר, מסגרת, גם ספר הלכה וגם ספר מוסר וגם זה, הם לא מספיק טובים
הם לא מבטיחים שום דבר, אבל זה בהחלט מאפשר, אומר חפץ חיים לפנינו, ספר שמאפשר להגדיר מה מותר, מה אסור להתייחס אל לשון הרע, כמו אל עניין הלכתי. כאשר הדבר הזה הוא א', גם בתחום המעשה של, זה הנקודה הראשונה, אבל הנקודה השנייה שהיא אמרתי, זה העובדה שמעמדה של תשומת הלב לשמירת הלשון, לזהירות, לאי פגיעה, לאי חלופה, המעמד של הפנים האלה והמעמד של האיסורים האלה הולך ועולה ככל שאתה מגדיר אותם יותר, כן? כלומר, ככל שאתה מגדיר ואתה אומר על איזה להבים ואיפה הבעיה ומה אתה עובר ומה העיקרון ומה מותר ומה אסור וכדומה, אז אתה תצליח לא רק לדעת מה מותר ומה אסור, אלא אתה תצליח גם לשנות את כל היחס הבסיסי והתודעתי לתחום הזה של איסורי הלשון ואיסורי עבירות הדיבור. ולכן החפץ חיים בפתיחה לספרו מונה סדרה ענקית של 17 לאווים, אני לא זוכר כמה עשים. הנה, הרי שחישבנו י' מצוות עשה, שרגילים לעבור עליהם על ידי סיפור לשון הרע ורכילות, לבד מי"ז לאווים הנ"ל. הוא אומר, אני מודה, אף שכל הי"ז לאווים וי"ד עשין, אין יכול לבוא באיש אחד או בסיפור אחד, כי חלק מהם זה על גר יתום ואלמנה, נכון? וחלק מהם הם חנופה, זה דווקא למי ש... וחלק... אז אי אפשר להגיד שכל מקרה ומקרה שאדם מדבר לשון הרע, הוא עובר על 31 מצוות מן התורה. אף על פי כן, מי שרגיל חס ושלום במידה רעה זו, בוודאי יעבור על כולם בהרחב זמן, כי פעמים יראה לו לדבר לשון הרע על זקן, ופעמים על חכם, ופעמים יגנהו בלשון הרע שלא בפניו, ופעמים שלא בפניו, והכל כנ"ל. כלומר, שימו לב, בחרנו לעסוק במשהו חשוב מאוד, מרכזי מאוד, מוגדר מאוד, גם כנקודה מאוד חשובה, מוגדר מאוד, שיש בו אסור ומותר ולווים, וכמו כל נושא בהלכה, ויותר מזה, כלומר, מהרגע שזה נכנס לשפה הלכתית, אז זה נמצא בכל כך הרבה עבירות דאורייתא, או מצוות, פגיעה במצוות עשה מדאורייתא, עד כדי כך שהדבר הזה מכונן לנו את הזהירות ואת האחריות הגדולה לדבר כראוי ולדבר נכון. זאת הפתיחה של החפץ חיים לספר, וזאת החשיבות הגדולה של העניינים. כן. לא, עסקו בזה המון, זה מה ש... עסקו בזה המון, באמת, בהיקפים, זה אחד הנושאים שהכי עסקו בהם, אבל לא בשפה הלכתית. כי יש גם, זה מחייב שיעור בפני עצמו. איפה המינוסים של שפה הלכתית? אם אתם זוכרים את, אנחנו, זה אפשר ללמוד את זה בין, בפסקה המפורסמת של הרב קוק על חכם עדיף מנביא. חכם שמדבר בשפה הלכתית מול נביא שמדבר זה. ואפשר, אני הרבה פעמים מלמד את זה דרך הלכה ספציפית ב... חושן משפט לגבי שאלה באישו בדברים פטור, מה היתרונות ומה החסרונות של זה, זה בהחלט שאלה שלך טובה, אבל לא לחמש דקות שאנחנו לומדים פה בהפסקת צהריים. טוב, שכוח. שכוח לארגנים.